יש לנו 10 דקות בתכלס, כי זה 5 דקות ואז עוד 5 דקות. למה עוד 5 דקות? 5 דקות, כי זה אז הזון. אה. יש לנו... כמו של ספייס קאובוי. ועוד 2 קליפים. חמש דקות. וואו, הנחיתה הזאת יצאה לי יפה רצח באמת. התהפכתי כזה ואז נחתתי. Я думаю, что тохлянь.